שוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה הקריטריונים שצריכים להיות לשופט? לאדם שאמור לדון את האחרים. אתם יודעים איזה, על איזה סוג של עול מדובר פה, על איזה סוג של אחריות מדובר כאן להיות שופט? הרי הקדוש ברוך הוא נקרא שופט כל הארץ. וכביכול לקחת את המשרה הזו, אז תראו איך יתרו, כשפונה למשה רבנו ואומר לו, מה הדבר הזה שאתה עושה על העם מן הבוקר עד הערב? אמר לו משה רבנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. אומר לו יתרו למשה, לא תוכל עשו לבדיך, נבול תיבול גם אתה גם העם הזה. אי אפשר, על בן אדם אחד כל כך הרבה מעמסה, בלתי אפשרי. אלא מה תעשה? אתה צריך למנות שופטים. אתה צריך למנות שופטים, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. זאת אומרת, מחלקות מחלקות, שזה יתחלק ביניהם. ואז, מה הקריטריונים שיתרו מציג? הוא אומר לו, מי יהיו האנשים האלה? אומר לו, אתה צריך לקחת לך איזה אנשים? צריך שיהיו? איך זה מתחיל שם? איך זה ברח לי? צריך שיהיו שונאי בצע, איך זה מתחיל? אנשי חיל, יראי אלוהים, שונאי בצע. שימו לב לקריטריונים, אנשי חיל, אנשים חזקים וגיבורים שלא מפחדים מאף אחד, חורצים את הדין כמו שצריך. דעת קהל, דעת מעל, בלבולי מוח. אם יש דעת קהל, אז יש מה צריך שופט. צריך שיהיה משפט לאלוקים. ולא תגור מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא. יראי אלוהים, אנשים שיש להם יראת שמיים. כל מה שעמוד מול העיניים שלהם זה יראת השם. שונאי בצע, שונאים כסף. אומר רש"י, שונאי בצע שונאים את ממון עצמם. את הממון שלו הוא שונא. אומרת הגמרא על זה, כל דיינה דמפקין מיני ממון הבדין עליו דיינה הוא. שמעתם את הלשון? כל דיין שמישהו אחר יש לו איתו איזה מסע ומתן על כסף וצריך להוציא את זה ממנו בדין, הוא לא דיין, שילך הביתה. אתה מתדיין עם מישהו על כסף? אתה צריך להיות בגדר של אדם שכסף זה לא מעניין אותו. אתה צריך להיות אחד כזה שמבטר על ממונו. יש פסוק בתורה שאומר, ועשית הישר והטוב. הגמרא במסכת בבא מציעא מספרת על רבה שהזמין שקולאי. שקולאי זה סבלים. הוא הזמין אותם לסחוב לו חבית של יין. בסדר? מגיע להם כסף. סיכמו נגיד על 300 שקל. שני הסבלים שלנו מגיעים וסוחבים את החבית, אבל באמצע הדרך הם לא שמו לב, מעדו קרסו להם ונשברה החבית. מה עכשיו? באים לרב ואומרים לו נשברה החבית. אומר להם, טוב, תשלמו לי על החבית, אין לנו כסף, אנחנו עניים. לקח להם את הבגדים שלהם, את הגלימה, ושם אצלו. אמר להם, טוב, או שתביאו את הכסף ותיקחו את הגלימה שנמכור את הגלימה. אתם יודעים מה הם עשו? הלכו לפני רב נחמן. אמרו לרב נחמן, כך וכך היה המעשה, אנחנו רוצים לקרוא לרב לדין. קראו לו לדין. אומר לו רב נחמן, תגיד לי מה היה, הוא מספר לו. אז הוא אומר לו, הם שברו לי את החבית. אז הם אשמים, הם פושעים, שישלמו. אומר לו רב, תחזיר להם, אומר לו רב נחמן, תחזיר להם את הבגדים שלהם. אמר לו, דין האחי, מה זה ככה הדין? אמר לו, כתוב בפסוק, ועשית הישר והטוב בעיני השם אלוקיך, זה לפני משורת הדין, תחזיר. תקשיבו טוב רבותיי, זה לא נגמר. אם בזה זה היה נגמר, זה עוד בסדר. אומרת הגמרא, פתאום הרב נחמן רואה אותם מראש למטה. אומר להם, ומה עכשיו? מה עכשיו?
אמרנו לו, אדוני הרב, אנחנו הלכנו לעבודה ואנחנו צריכים להביא כסף הביתה, ואיך יהיה לנו כסף להביא לילדים? מה? אומר לו רב נחמן, שלם להם את היומית שלהם. אומר לו, מה? רצחת וגם ירשת, דין האחי? מה? אמר לו, ועשית ישר והטוב, שילם להם יומית. זה מזכיר לי את אותו אחד, את אותו פרסי שעלה לאוטובוס ובכה. אומר לו, הנהג, למה אתה בוכה? אומר לו, אין לי לשלם כדי לנסיעה. אומר לו, טוב, תענה בחינם. ישב מאחרי הנהג, רוט עוד פעם בוכה. הוא רואה אנשים עולים, הוא רואה אותו, מה אתה בוכה? עכשיו אומר לו, להם נתת עודף, לי לא הביא את העודף. אתה מבין, הוא רוצה גם עודף. גם זה. לא חייבו אתכם על החבית, תביא לנו יומית. דין האחי, זה הדין, ועשית הישר והטוב. אבל יש דבר שנקרא לפני משורת הדין. תראו עד איכן אדם יכול להגיע. תראו מה התורה מצפה מאיתנו, לאיזה גובה. לאיזה גובה להגיע, לטפס, ופוינה. מה? תהיה מלאך. אל תהיה בן אדם. רבותיי, אנחנו נמצאים לפני ימים של ראש השנה, שמקרבים אותנו לראש השנה ליום הדין, ליום הכיפורים, לעשרת ימי תשובה. מקרבים לסליחות, מוצאי שבת מתחילים סליחות. בן אדם עליך נרדם כומכירה בתחנונים. כולנו רוצים משפט הכי טוב בעולם. רוצים לצאת זכאים. איי איי, אני שבור. אני אומר לכם את האמת, אני שבור. יש לי תלמיד אחד שמגיע לשיעורים בימי חמישי באור יהודה, הוא הגיע לפה גם כמה פעמים. איזה יהודי מלאך. גר בקרני שומרון, הוא היה גר בלוד, הוא עבר לקרני שומרון. אתמול בשעה 6:20 הוא היה בעבודה והוא מקבל הודעה. ילד שלו בן שנה וחצי טבע בבריכה בחוץ. הוא נמצא בטיפול נמרץ מורדה ומונשם, והלב שלי, רבותיי, דופק בלי הפסקה, ואני רק מתפלל. טוב, הזכרנו את זה, אז נזכיר את שמו זיו רעי בן מירב, שיהיה לו רפואה שלמה בעזרת השם, שמתמלא עליו ברחמים, זכות המקום הקדוש הזה, זכות השיעור הזה שמתנהל כבר 30 שנה, שהשם יעזור, שהזכויות הללו יהיו לרפואתו השלמה בתוך שאר כל חולי ישראל. אבל רבותיי, אתם שומעים, זה נכתב כבר בראש השנה, שנה שעברה. דיברתי עם האבא בערב, הוא אומר לי, אבא, הרב, זה כמו סרט ארוך שלא נגמר. אוי, שאף אחד לא יתנסה. כמה אדם מוכן לשלם שדבר כזה לא יקרה, אני שואל? יש לזה מחיר? אני שואל, רבותיי, שאתה עושה לפנים משורת הדין, בשמיים מחזירים לך מידה כנגד מידה. אפילו שלא מגיע לך, נותנים לך. לפנים משורת. איך אתה התנהגת? קבל חזרה. כמה השקעת? 300 שקל לפועלים? 1,000 שקל? 5,000 שקל, בסדר? אני שואל, כמה עולה? כמה היית מוכן לשם לא לשבת במיון דקה בלחץ המפחיד הזה? אני שואל. אין לזה מחיר. רבותיי, אנחנו יכולים למנוע מעצמנו כאלה צרות. אם לא יהיה לנו צרות עין, נמנע צרות. אם נדע לשחרר, אם נדע לוותר. פרייר! פרייר זה מילה בגרמנית, אני לא גרמני ולא נאצי. בעברית קוראים לזה בעל חסד או ותרן. וותרן, רבותיי, זו מעלה. זה שהגויים הפכו את זה למשהו נמוך, זה הדבר הכי מטומטם שיש עלי אדמות, צריכים לו לביטוי. אדם שיודע לוותר, זה אדם גדול. אדם שעומד על שלו והוא עקשן, זה אדם שיסבול בחיים שלו. לא משנה מי מאשתו, מי ילדיו, מי שכניו, יש כאלה כל הזמן, תגיד לי, מה אתה שוטר תנועה, פקח, שוטר, מה אתה, מה יש לך? שחרר, תוותר, לא נורא, בסדר, הכל טוב. אל תשכח, אח שלי, אתה בונה לעצמך מידה כנגד מידה, שמעתי. רבותיי, זה יותר מסליחות, זה יותר ממה שלא תרצו. אדם שמצליח להיות כזה, אחד שמוותר, אחד שיודע לדון לך בזכות, אין לך אחד בשמיים שיש לו כוח לבטל גזרות מעל עצמו כמו בעולם. ואנחנו רוצים, רוצים חיים טובים, רוצים שלווה, רוצים רוגע, רוצים שקט.
איי, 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 אחים יקרים, כמה אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, שופטים ושוטרים, תיתן לך. אם אתה מחפש משפט, תחפש את זה אצל עצמך. תבדוק את עצמך, איכן אתה לא בסדר. ואם ראית משהו טוב, לא טוב אצל האחר, אומר הבעל שם טוב, למה יראו לך את זה אצלו? כי זה אצלך נמצא. לא יראו לך משהו רע מהשמיים, אלא אם כן לך יש אותו, בשביל שתראה ותתקן אצל עצמך. זה כמו מראה. וסיפרתי לכם שפעם היה איזה מישהו, שהוא היה אנאלפבית, הוא היה ממי הנובן, מה שנקרא. גר בכפר, לא יודע מה זה חשמן, מה זה עיר, לא יודע כלום. חוץ ממי, מו ומה, וקוקוריקו, הוא לא יודע כלום. הוא חי ליד בעלי חיים, זה מה שהוא יודע. לא ראה בעיים שלו, לא רוח אוטובוס, ולא מכונית, ולא רכבת, ולא טרקטור, ולא מסעית, ולא מטוס כל שכן, ולא ראה כלום. ממש איש מחוץ לגבולות. יום אחד הוא פתאום נקלע על העיר הגדולה, ומה פה, במה? מה צד את עיניו? הוא רואה מוכרים שם, אתם יודעים, כל אחד עם המרכול שלו בשוק, אז הוא רואה מראה גדולה. אז הוא עומד שם, מה זה? זה שדים. הוא אומר, זה שדים, יא משוגע. ג'יני שילק, אתה יא משוגע. זה מראה. אמר לו, מה זה מראה? אמר לו, זה אתה עומד, אתה רואה את עצמך. די. אמר לו, גם אם אתה תעמוד, זה יראה אותך. אני יודע, אבל. אמר לו, תעמוד רגע. יואו, הנה אתה, בואו וגם פה. המפגר הזה. יואו, אתה כל בסדר, אח שלי. קחת את הכדורים בזמן? הירוק בבוקר, הצהוב בצהריים? בסדר? אמר לו, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. טוב? אני רוצה כזה. תראה איזה יופי. יא, אני רואה את עצמי. טוב, תקנה. כמה זה עולה? אומר לו, 10 רובל. 10 רובל, הבאתי כסף. הוא תתחיל לאסוף, תהיה לך, תבוא. הבן האדם, רבותיי, אוסף כסף, משאת נפשו מראה. הגיע היום, הוא בא באיזה רשמיות, קח את הכסף, תן לי מראה, הוא נותן לו מראה, הוא הולך הביתה. מבסוט על החיים שלו, קיבל מראה. שם את המראה בבית, הוא הלך לעבודה. חזר מהעבודה, הוא היה כולו מלוכלך. כולו שחור, כל הפנים שלו מפויחות, אז הוא עומד מול המראה. בואי נה, המראה התקלקלה. תראה איך אני נראה. מה זה? רגע, כנראה זה לא... זה מלוכלך. הוא הלך, הביא סבון וליפה. התחיל לשפשף את המראה, אבל זה לא זה. זה משל שכתב אותו בעל הסולם. יהודה ליבה של הגלה ושלום. הוא שוטף, ועוד פעם שוטף, הוא מביא חומרים יותר חזקים. זה לא עזר. הוא ילך הביא פטיש לשבור את המראה. מישהו תפס לו את היד, אמרו, תגיד מה אתה עושה, אבא? הוא שבור את המראה עם קולקלת. מראה עם קולקלת. הוא אומר, המוח שלך עם קולקלת. מראה לא יכולה להתקלקל, מה זה חשמלי? אמרו לו, אז למה זה שחור? הוא אומר לו, כי אתה אסווד, יא חמר. אתה שחור, יא טמבל. לך תקלח, תבוא תראה. שטף את עצמו חזר. המראה נהייתה מתוקנת. מה מטומטם? אמרו לה, אתה מקולקלת ונהייתה מתוקנת, הכל בסדר. אתה היית מלוכלך. אומר בעל הסולם, דע לך, כשאתה מסתכל משהו בחבר שלך, ואתה מנסה לשבור אותו, המלוכלך זה אצלך שאתה ראית אצלו. אתה הבנת? אז מה אתה מחפש שם? הוא לא טוב, הוא. שימו לב רבותיי, כשאני מצביע עליך, אצבע אחת אליך, כמה אליי? 3. כמה אצבעות מופנות אליי? 3 אצבעות. מה זה מפנה שם? 3 אליך, 1 רק אליי. אתה... 3 אליך, הוא בטל ברוב. זה מזכיר לי גם איזה בדיחה שהיה פעם. גם זה קצת נותן לנו תמונה. היה פעם איזה אחד גם כן, לא ידע מה זה מראה. הוא קנה מראה, שם בבית, אשתו באה, ואיפה הוא שם את זה? בארון בגדים, בחדר השינה. אשתו באה, פותחת הארון, רואה אישה. בית האישה בארון, אה? על אבא שלך, אני אראה לך מה זה, חכה. מה זה אישה משוגעת? הוא ניגש, הוא רואה את עצמו, בית בעל בארון, אה? יש בו לך את העצמות! הלכו, קראו לרב! הרב אמר, אני חייב לבוא לראות, פתח את הארון, אמר, יש לכם פה רב, מה אתם קוראים לי? תגיד לי מה אתה רוצה, איך, לאן נגיע בקצב הזה, תגידו לי. אם אנחנו נאבד את השכל, הרב לא רב, האישה לא אישה, הבעל לא בעל, זה נהיה נעל, אין עולם. אם כל אחד לא ידע מי אני, ומה שמי?
אל תחפש שם. בדיקת חמץ לא עושים אצל השכן, בדיקת חמץ עושים פה. שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה רוצה להגיע לחודש אלול, בן אדם? אני אגיד לך מה. בואו נעשה בדק בית שלי. כל אחד בשלו, במקומו הוא. לראות איפה אני לא בסדר. רבותיי, לראות איפה אני לא מתוקן. מה אני יכול לשנות? מה אני יכול לייעל? מה אני יכול לשכלל, לתקן, לעשות יותר טוב? וזה כמו שהגמרא אומרת. שהאדם צריך, חז"ל אומרים, שהיום הייתה מחלוקת כמה שנים בין בית שמאי לבית הלל, האם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא. מה יותר טוב? היה טוב להיברות או לא להיברות? בסופו של דבר, סופה של מחלוקת, בית הלל ובית שמאי הגיעו להסכמה. נמנו וגמרו. החליטו ביחד. נוח לו לאדם שלא נברא. יותר טוב שלא היית נברא. ומי שנברא, יפשפש במעשיו. תוספות, כותבים שם במקום. כל זה מדובר בסתם אדם, אבל צדיק ותלמיד חכם ודאי שנוח לו שנברא. רבותיי, מי שנברא יפשפש במעשיו, ואמרה לה ימשמש במעשיו. יש אומרים יפשפש, יש אומרים ימשמש. אומר, רבנו משה חיים לוצאתו עליו ושלום בעל מסילת ישרים, בספרו מסילת ישרים. אומר, מה ההבדל בין פשפוש למשמוש? אומר, לפשפש זה לחטט, לחפש איפה רע. איפה שיש רע, נוציא, נעקור מן השורש ונמשיך הלאה. למשמש? אז לפשפש זה במעשים הרעים. איפה יש מעשים רעים? לעקור ולזרוק. למשמש זה במצוות, במעשים הטובים. אם אני הולך עכשיו לקנות בגד, אתם יודעים מה הדבר הראשון שבן אדם שמבין בבגד עושה? למשמש אותו. איזה ניילון על אבוק, מה אתה? תביא לי, מה אתה משוגע? אתה רוצה להרוג אותי? מה זה? או, משי. מה זה? או, זה חביבי, זה 100% כותנה. יופי, אני מרגיש את הבגד. אני בדרך כלל שהולך לקנות חולצות, או זה, אני לוקח, אני עושה ככה. לפעמים זה ניילון, תמשוך, אתה יכול לעשות בלון. מרוב שזה ניילון. זה אם אתה לובש את זה, אחרי 5 דקות, זה טוב לתיקונים של שובבים. מי שילבש את זה, זה מחפר על כל העוונות. אבל זה לא בשביל ללבוש. כתוב בגד ללבוש, לא בגד למות. אדוני, מה אתה מוכר לי ניילון? מה זה? בגד למשמשי. בגד זה טוב, אני רוצה לבדוק עד כמה הוא טוב. יש לפשפש ולעקור מעשים רעים, רבותיי, ויש למשמש, לבדוק במעשים הטובים כמה הם טובים. שהמעשה הטוב יהיה טוב מושלם, שהתפילין יהיו תפילין כמו שצריך להנחה שלהם, בברכה שלהם, בהנחה שלהם, בזה שאתה לא חס ושלום עושה הפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, לא בדיבור וגם לא בהפסק סתם. שהתפילין יהיו מונחות במקומן. התעטפות בציצית. לדעת שהציצית כשרה. חוט אחד קרוע בציצית, זה לא פוסק. אבל מי שלא יודע הלכות, הוא לא יודע איפה החוט הקרוע הזה. אמור לעמוד כדי שזה לא יפסול. אז צריך לדעת הלכות, ללכות ציצית. אז אם זה בנקב, נכון, מהנקב יוצאים, זה למעשה 4 חוטים שנופכים להיות 8. אז אם זה בנקב ששם החוטים מתפצלים ומקשרים, אפילו אחד קרוע, זה כל הציצית הזאת פסולה. מי שברך הזה, ברך ברכה לבטלה, וגם הולך עם בגד עם 4 כנפות בלי ציצית. גם עבירה ועוד עבירה. תראו מה זה, בא לעשות מצווה, כל צעד שהוא הולך, כל רגע שהוא יושב, בוא נגיד את זה נכון, כל רגע שהוא יושב, שיש כדי לוח דל אדמות, כל רגע זה איסור של לבישת בגד 4 כנפות ללא ציצית. תראו כמה. עכשיו, אני שואל, אם בן אדם לא ידע הלכות, איך אני יכול לעשות שופטים ושוטרים תיתן לך, איך אני יכול להיות נהג טוב אם אני לא יודע חוקי תנועה? זה מזכיר לי, אחד לקח את השוטר בדרך. אומר לו, איך אני נוהג? אומר לו, מצוין. איזה יופי, תה. אומר לו, תגיד לי, כל הדרך הוא לוקח אותו, אומר לו, בוא נה, איזה יופי, איזה. אז תגיד לי, למה כבר 30 שנה נותן לי רישיון? הוא נוהג 30 שנה. הוא מצוין. יש אחד רבותיי שלא יודע חוקים בכלל. הוא יכול, אם הוא לא יודע חוקים לנהוג, הוא לא יודע מה זה עצור, הוא לא יודע מה זה תן סוג דימה, הוא לא יודע מה זה קו לבן מרוסק וגם זה קו שהוא אחי, לא יודע מה זה קו צהור, הוא לא יודע כלום החיים שלו. הוא לא נוהג. רבותיי, אי אפשר להיות, אין בור ירח חטא ולא עם הארץ חסיד. איך אני יכול להיות שופט אם לא יודע את החוקים? איך אתה יכול לשפוט את עצמך אם אתה לא יודע את ההלכה? זה הזמן, רבותיי,
כשמגיע חודש אלול, זה הזמן להתעשת ולהתחיל להבין, בואי נה, אני צריך ללמוד תורה. אני צריך ללמוד את חוקי האלוקים ואת תורותיו, לדעת את המעשה אשר יעשו. איך אני אדע? כשאדם מתחיל ללמוד הלכה, איזה מתוק זה נהיה לו. ואני רוצה לומר לכם יותר מזה. למד, מגיד, איך אדם יחשב התחיל ללמוד הלכות, הדלקת נרות של שבת. פתאום אתה שם לב, אתה מתבונן למצווה הזאת. המצווה הזאת נראית לך אחרת. אתה לומד פתאום הלכות שבת. אתה לומד פתאום הלכות, מתקרב ראש שלה, הלכות שופר. אני אומר, סתם, אני נותן דוגמאות. כשאתה ניגש לשופר, אתה ניגש אליו אחרת. אתה ניגש ללמד הלכות סוכה. אתה ניגש לסוכה אחרת. הלכות ארבע מינים אחרת. הכל אחר. כי למדת על זה, וואו, קיבלת רקע. זה נהיה עולם אחר לגמרי. ולכן, רבותיי, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. כדי לבחור מישהו שיהיה שופט, שיהיה מייצג ציבור, צריך שיהיה אחד כזה, רבותיי, שהוא באמת אחד שהוא ישר. וישר, רבותיי, אין. תדעו לכם, רבותיי, אין מציאות בעולם של איש ישר. מי שחושב שיש דבר כזה, הוא מבלבל את המוח. אין מציאות, רבותיי, בעולם של אדם ישר מול המציאות, אם אין לו תורה ויראת שמיים. רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגון על דבר אשתי. הוא יכול להיות הכי חכם בעולם, כמו שאמרתי לכם, אומר המלבים, הכי חכם והכי טוב לב, ובעל מידות ישרות, רבותיי, כשהוא יגיע לניסיון של ממון, הוא מאבד את זה. השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. אומר רש"י דברי חכמים ודברי צדיקים, אומר רש"י דברים המצודקים, הוא מסלף אותם. אני אספר לכם סיפור. היה פעם איזה שוחד, כתוב בחז"ל שהשוחד, למה הוא נקרא שוחד? הוא קוראים לו שוחד. מה זה שוחד? שהוא חד. לא חד מלשון חד, אני דוקר, אלא חד זה אחד. מה זה הוא חד? אותו אדם שקיבל שוחד, הוא השופט שקיבל את השוחד, ואותו אחד שנתן לו, שהוא חד, שניהם נהיו בן אדם אחד. שואל אתכם שאלה, אם אני הייתי שופט את עצמי, מי יוצא צודק במשפט? תגיד לי שהבגץ נמצא עכשיו על התווך, מי צודק? הבגץ, יש ספק. הם ישפטו אם צריך עילת סבירות או לא. נו, זה אפילו לא בדיחה, נכון? הוא שופט את עצמו. אם היה לך, ניתן לך רשות לשפוט את עצמך, אם מגיע לך סנק קנס 5,000 שקל או לא. מה היית אומר? מגיע לי מהמדינה 30. לא רק שאני לא צריך לשלם, אתם חייבים להיות. מה ההיגיון, רבותיי, שמישהו יגיד על עצמו משהו לא טוב? יש היגיון בעולם. הרי האדם קרוב אצל עצמו. כשאנחנו מדברים בדיני קריבה, אדם קרוב אצל עצמו. כך חז"ל אומרים. אחים הם קרובים, הם פסולים לעדות. אתם יודעים מה הרמה של פסול לעדות באחים? למה אחים פסולים לעדות? מה תגידו לי? הוא אח שלו, הוא בטוח יחשוב בטובת אחים. אומרת הגמרא, מי זה האחים? משה ואהרון. פסולים לעדות. בתור אחים הם פסולים לעדות. אתם יודעים, לפעמים אני בא לעשות חופה. שלום, אני הדוד, אני העד. אמרתי, אז תתעדה. תעד, לא עד. דוד פסול לעדות. אני פסול, אני! היא עומד בכלל מישהו צעק עליי, איך אתה אומר לי דבר? אמרתי, לא נשאר, מה לא שאתה פסול? הקורבה הזאת פוסלת אותך. מה, איזה חוקים אלה? אמרתי, לא נשאר, אם אתה לא מאמין בחוקים האלה, למה אתה עושה חופה אצל רב? תביא כומר. זה התורה, נשאר, מה אתה מבלי את המוח? התורה אומרת שזה פסול. קרבה פוסלת, נקודה, אין, אתה פסול. יש קורבה מחמת גוף, זה נקרא. יש פסול מחמת עבירה. אדם שמתגלח בטהר, פסול לעדות. אדם שמחלל שבת, פסול לעדות. אדם שנותן יד לאישה, פסול לעדות. כל אדם שעובר עבירה מהתורה, פסול לעדות. מה כל כך קשה להבין? יש רבנים שיהיו בריאים, אני לא יודע מה זה. באים לחתונה, בוא תהיה עד. מי הוא? מה הוא? למה הוא? קרוב? רחוק? אני ראיתי כבר כאלה שחיתנו אותם, דוד שלו היה עד בחתונה, ולא בודקים. לא שאני בא לדבר חלילה על איזה רב כזה או אחר, חלילה. אבל זה מה שצריך בדיקה. אני בא לחופה, אני מביא איתי את העדים, אני לא סומך. הרב, החתן אומר לי, אני אומר, אני כבר למדתי את זה, אני כבר לפני זה, שהחתן אומר לי, רב, תבוא לחתן אותי, אני אומר לו, תשמע, תקשיב טוב. אתה תתעסק רק בבלורית שלך לפני החתונה, ובטבעת. יותר מזה, כלום. אל תביא לי עדים, ואל תביא לי רבנים, ואל תביא לי אף אחד. מי שמנהל את המערכת זה רק אני, הבנת? אני בא, אל תתערב לי. למה? אחר כך נהיה לי נעימות. יום אחד היה לי כבר נעימות. הרב, זה חברים שלי שני העדים. זה ריבונו של עולם, עם עדים כאלה, אפשר להחריב את כל סינגפור. זה העדים? קעקועים, נראים כמו, כאילו יצאו מספינה פיראטים. אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה, מה עשית? קראתי להם בשיא העדינות, אני אומר לו, שמע, לא בשביל משהו, אני אוהב אתכם, אבל
תגיד לי, תשמעו מה עשיתי להם. אני חייב עכשיו סיור מוחות. אתה מוכן לקחת עצמך אחריות שהחתונה לא תחשב? אבא טוב, מה אתה, עד שאני אצבח אותי. אמרו לו, תשמע, אם אתה לא ממש שומר מצוות בהידור, זה בעיה. לא, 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 הלו, אני לא עין. הוא צועק עליו. עליי אל תצעק, צעק עליו. השני כנל, שפטירה אני מעונשו של זה, עכשיו אני יכול לעבוד. רבותיי, זה בעיה, אנשים חושבים שתורה זה ליצנות, תגידי, מה העניינים איתך? יש הלכות, יש כללים, יש דברים ברורים, אפילו משה ואהרון, זה לא... משה ואהרון נראה למישהו חשודים? לא, זה פסול מחמת קרבה. כך חקק הקדוש ברוך הוא בתורתו, למה? אל תשאל שאלות. חוקה חקקתי, זה רק גזרתי וחשוד לרח אחר. שני אחים פסולים לעדות. אישה פסולה לעדות. אוי ואבוי. סליחה שאמרתי, שוביניסט. למה אני עושה חשבון למישהו, זה כתוב בתורה, אתה רוצה לחוק את התורה? אישה פסולה לעדות. למה נשים דעתן קלה? אוי, סליחה שאמרתי. אבל גם זה גמרא. תפנו וצ'ם של כל מי שלא מעניין אותו. זה מה שכתוב בתורה. אתה רוצה שאני אסלף את התורה בגלל הבלבולי מוח שלכם? זה התורה. אישה דעתה קלה. רבי שמעון בר יוחאי אמר על אשתו. נשים דעתן קלה. למה הוא לא התחבא קרוב לבית? הוא אמר, אשתי זה אישה. דעתה קלה, היא יודעת איפה אני, יענו אותה, היא תגיד איפה אני, אני אלך למקום שגם היא לא יודעת. מה, אני לא מבין, מה בלבולי מוח? תורה זה אמת, זה לא... אל תגיד! ואם אני אגיד או לא אגיד, זה ישתנה. אם אני לא אגיד משהו שהוא באמת כזה, אז זה ישתנה. מה השטויות הללו? רבותיי, יש סדר במערכת. אז שופט שלוקח שוחד, אם ירצה, ואם לא ירצה, ואפילו אם הוא לא יודע על השוחד, יש לו מעיל, בסדר? לצורך העניין, הוא לא שם לב, אותו אחד הכניס לו, המעיל היה תלוי על הקולב, הרב יצא להתפנות, חזר בינתיים שהוא הלך לשירותים, הוא שם לו בתוך הכיס $1,000. זה לובש את המעיל, אוטומטית הלב שלו נמשך אל ההוא. זה לא יעזור לאף אחד כלום, זה כמו מגנט, כך כתוב בחז"ל. היה סיפור עם אחד הגדולים, שהוא בא לדין, כל היה מסודר לו, הוא שמע כבר הכל, הוא בא לפסוק, לא יודע מה קורה לו, ופתאום מרגיש שמשהו נמשך לו לכיוון אחד. אמר להם, אני מפסיק את המשפט, אני הולך הביתה, מחר תבוא. ישב בבית ובכה, בכה, בכה, אמר, בנו שואל, מה קורה פה? כל דיין שלא דן דין אמת לעמיתו, אוי לו ואוי לנשמתו. הגמרא אומרת, כל דיין שדן דין צריך להרגיש כאילו חרב מולחת לו בין ירחותיו. חרב בין הירחיים שלו הולכת לחתוך אותו לשניים. דיר בלג, אתה הולך לקחת משהו ששייך לבורא, הוא בעל הדין. אתה צריך להיזהר. הוא ישב בבית שלו יראת שמיים. בוכה, בוכה. כשהוא בכה הוא הכניס את היד לכיס. כדי להוציא מטפחת לנגב את הדמעות, מרגיש משהו מרשרש. $1,000. הריבונו של הרב יבח שמו. מחרה תפסת הוא אמר לו, תגיד לי, הרב זה... לא, זה לא בשביל משהו. לוקח את הכסף, וזה פעם אחרונה שעשית דבר כזה, ולכו מפושטכם, אני פסול עליכם לדון אתכם. אופו. נתן אותם לרב אחר שידון אותם. אתם שומעים על מה אני מדבר אתכם? אז היה פעם שופט אחד, כנראה מהחברים של הבגץ, הוא היה שם בכוונה את הנעל שלו בבית הדין, ואנשים הכירו שמי ששם כסף בתוך הנעל, אז הוא יוצא זכאי. אז כל פעם, זה כמו קופה, שמים, אתה שם $200, הנעל מתחילה ללכת. אח שלי, אתה הולכת הביתה, הצלחת. יום אחד מישהו קלט את זה, קח חבילה עיתונים, שם לו בפנים. הוא קלט שהוא שם לו, זיכה אותו. אחרי זה הוא בא ראי עיתונים, אמר, תראה איזה אנשים לא ישרים יש בעולם. אתם מבינים איזה משוגעים יש בעולם הזה? חתיכת שקרן, נוכל, רמאי, גזלן. אתה עומד לשפוט ואתה אומר לי עכשיו, שמה אנשים לא ישרים? כמה עקום אתה יכול להיות? כמה אתה יכול להיות עקום? רבותיי, תדעו לכם, כל הסיפורים האלה שאני מספר זה אנחנו. אם עושים בתוך הנעליים ובתוך הגרביים, כל זה אנחנו. אנחנו שופטים את האחרים במהירות בזק, לרע, ואת עצמנו תמיד, ברוך השם, אנחנו מסתדרים יפה מאוד. צריכים לדעת, מי שרוצה להצליח, שהקדוש ברוך הוא יעשה איתו משפט חסד, מה שנקרא מתה כלפי חסד, אז תבנה לעצמך את המידה הזאת כאן בעולם הזה. ותנסה להיות טוב עם בני האדם, לעשות מעשים שהם לפנים משורת הדין.
אתה יודע, לפעמים אנשים, מישהו בא, זה כמה פעמים קרה לי את זה, בא, שרת את האוטו. שכאי לעצור! בוא נצלם! פאפאפא! סכן, ההוא נפל לו ליבו בקרבו. אני כמה פעמים אמרתי, סע, נשמה, סע, הכל בסדר. לא, נהיה שריטה. שלנו שריטה בנשמה, סע. למה? למה כל הקשקושים האלה בשביל מה? ככה היית רוצה שיעשו לך? נכון, תבוא, תאמר לי, תשמע, מגיע. עזוב, לפני משור הזדים. שחרר. מכה קטנה, משהו קטן, סע. היה נזק, ממש. אוקיי, גם שם בחסד וברחמים, בצדק ובמשפט. אבל רבותיי, או כאלה, מישהו נכנס בו מאחורה, עתיגה, עתיגה, אבולז. למה אתה עושה את זה? לא, אתה יודע איזו הזדמנות להוציא כסף מהביטוח. אתם יודעים שמי שמוציא כסף מהביטוח בצורה כזאת נקרא גנב, כן? אני מקווה שאני לא חידשתי לאף אחד שום דבר. זה מרמה. לגנוב, תקרא לזה מרמה, תקרא לזה גניבה, תקרא לזה גזלה בשמיים, יגזלו אותו גם, יחתכו אותו לשניים. אני שואל שאלה פשוטה. זה חברת ביטוח, מותר לגנוב אותו. מאיפה זה נהיה המותר הזה? לא יודע, כל אחד יעשה, עושים לי התרת נדרים, מותרים לכם, שירים. איפה זה הגיע? מי יתיר לגנוב לי חברת ביטוח? לא הבנתי. יש כאלה בכלל. בוא, אני לא מצליח ללכת למכור את האוטו. שואל איזה מישהו שיענים אותו וקבל את הכסף מהביטוח. רבותיי, זה גנב. זה גנב, זה גזלן, זה רמאי, זה אדם נוכל, זה אדם שפל, זה אדם שהשם ירחם עליו, אין לו טיפת יראת שמיים. מה זה השטויות הללו? אני לא מציע להבין. איפה אתה הולך, בן אדם? לפני שאתה מדבר איתי בכלל תורה, זה א' ב' של בן אדם לא להיות גזלן אח שלי, תחילת התורה, תחילת התורה זה דור המבול. ולא נחתם גזר דינם אלא על הגזל, אני לא מצליח להבין איפה המוח שלך מונח. מה אתה חושב שתעשה כסף בצורת של מרמה, אתה תרוויח? קורא דגר ולא ילד, אומר הפסוק. עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו ואחריתו יהיה נבל. קורא, מי זה קורא? זה שם של העוף. הוא דוגר, אבל הוא לא יולד אף פעם, זה עוף שלא יולד. על מה הוא דוגר? על ביצים של עופות אחרים. הוא דוגר, יוצא ילד, יוצא לו בן כביכול, אומר הנה הבן שלי. אומר שלמה המלך, תראה, קורא דגר ולא ילד. אותו דבר, מי דומה לו? עושה עושר ולא במשפט. יש לו עושר, של מי הכסף הזה? הוא גנב את זה מאחרים, זה לא שלו, הוא לא עשה את זה ביושר. בחצי ימיו יעזבנו, ואחריתו יהיה נבל. מה זה בחצי ימיו יעזבנו? שני פירושים, אחד טוב, אחד יותר גרוע. בחצי ימיו יעזבנו, הכסף יעזוב אותו. או חצי ימיו יעזבנו, ייקחו אותו מהכסף. ואחריתו יהיה נבל, אחרי שהוא ימות כולם יגידו את זה הנבל הזה ימח שימו, ישחקו עצמותיו בקבר. למה חשבת שאם צריך להגיע אליך ממון תוכל לקחת אותו בכוח? הוא יגיע אליך גם בלי, ואם הוא לא צריך להגיע אליך אתה תיקח משהו שלא שלך, גם ייקחו לך אותו וגם תענש על זה, אז מה עשית בזה? רבותיי, לא מרוויחים ככה כסף, לא מרוויחים שום דבר בעיקום, ישר. הולך בתום, הולך בטח. מי שהולך בדרך ישרה מרוויח את החיים שלו. ולא לפחד. קוראים בעולם הזה רבותיי מאמורות ותמורות ונפילות, ופה הפסדת ופה התקלקל לך ופה אח שלי. תגיד תודה שהקדוש ברוך הוא מכה בממון ולא מכה בך. מרב מסכת עבודה זרה אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תראו, הגמרא מספרת שם שאיזה חכם אחד שבאו ושאלו אותו המינים, כל מיני פיקורסים, כל מיני כאלה, אמרו לו, תגיד, הם אז לא כמו של היום, אנשים שואלים שאלות מטופשות, הם ידעו שאלות מהתורה, אז הם שאלו אותו, הגמרא כתוב בפסוק, רק אתכם ידעתי, כשהוא אומר לעם ישראל, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן נפקוד עליכם חטאותיכם. מה זה? רק בגלל שאני אוהב אתכם, מכל משפחות האדמה אני יודע אתכם, אני אתן לכם כאלה מכות על העבירות שלכם. אמר למאן דאית לסיסיא, ברחמי מסיקלה, פירוש מילולי, האם מי שיש לו סוס משוגע, אתם יודעים מה זה סוס פרא? אתם לא רוצים לדעת. ירחם השם ישמור ויציל. מי שישב עליו, הוא מגיע הביתה מיד, בלי לרכב. הוא נוחת בבית. אתם יודעים מה זה לקבל? שלא נדע.
אמר לו, תגיד לי, מי שיש לו סוס משוגע, לוקח רחמה, זה האוהב שלו, את האוהב שלו מרקים עליו. מה, קדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לכן הוא אוהב את עם ישראל, לכן הוא מרביץ להם? אתם יודעים מה הוא ענה להם? אמר להם, כן, דווקא את עם ישראל שהוא יודע, הוא פוקד את אבונותיהם כאן בעולם הזה, כדי להביא אותם נוחים לעולם הבא. אבותיי, אם בפידו להם שוע, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי לישראל, אפדם בממונם, והם דיברו עליי כזבים. אני פודה אותם בממון שלהם, במקום להקות להם בגוף, והם מדברים עליי כזבים, תראה מה השם עשה לי. אלו, בסדר. יאללה, שישליך חמתו על עצים ואבנים. ברוך השם, סע קדימה. עיניים למעלה. אבותיי, אם אדם מקבל מכה מהקדוש ברוך הוא, וכשהוא מרים עיניים למעלה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, יהי רצון לפניך, שיהיו יסורי אלה כפרה לעוונותיי. ראה עוני ועמלי וסע לכל חטאותיי. מה זה עוני ועמלי? עוני זה העינוי שלי, הצרות, ועמלי, עמל, צער, וסע לכל חטאותיי. זה רבותיי, וואה, כתוב שמורר על אדם סנגוריה גדולה מאוד. כי חמת, דוד המלך אומר בתהילים, כי חמת אדם תודקה שארית חמות תחגור. מישהו מבין מה כתוב פה? אומרים חז"ל, כי חמת אדם תודקה, אם אדם נמצא בכעס, בצער, קיבל מכות, ובכל זאת תודקה, הוא מודה לו שם. תודה לך השם, תודה, תבח שמך לעד. אני לא יודע איך להודות לך, ריבונו של עולם, גם זו לטובה. שארית חמות תחגור. יש עכשיו עוד חבילה שצריך להגיע לראש שלו, שארית חמות תחגור. שם שוגר את זה, לא נותן עליו יותר מכות. אמרנו, למה? חמת אדם תודקה. אתם יודעים, קראתי סיפור, אנחנו מתקרבים הרי לראש השנה, ואחד העבודות הכי גדולות של ראש השנה זה רבותיי, נגיע פרשת כי תבוא, והיה כי תבוא אל הארץ, פרשה של ראש השנה, לפני ראש השנה כי תבוא אל הארץ, ווואו, שם צריך מה כי תבוא, צריך להביא ככה את הביקורים. אז להגיד לקדוש ברוך הוא, הגדתי היום לשם אלוקיך כי באתי, אומר לכהן, רש"י אומר, הגדתי היום לשם אלוקיך, ובאת אל הכהן ואמרת אליו, לומר שאינך כפוי טובה. אני לא כפוי טובה, אני יודע להגיד תודה. הדבר הראשון שבראש השנה, אתם יודעים מה צריך להגיד, אני תמיד אומר, תודה רבה ריבונו של עולם. על מה? באת להתפלל. תודה רבה ריבונו של עולם. שכאלה יודעים רק לבקש. אתה יודע גם להגיד תודה? יש אחד אומר לך שלום, אתה יודע שהוא צריך משהו. אם לא, הוא לא אומר לך גם שלום. אם הוא מתקשר, בטוח שהוא צריך משהו. אין קשר. יש לך בעיה? אתה יודע להתקשר? אחרי שקיבלת את העזרה, תדע להתקשר להגיד, תודה רבה. דבר עצום. סטייפלר, עליו שלומי אומר, יש אנשים באים להתפלל, שאני מתפלל על החולים שלהם, אני מתפלל, שהם נהיים בריאים, לא באים לספר לי. ואני מתפלל עליהם שנים, בשביל זה אחר כך הם פתאום חיים 150 שנה. סטייפלר, אני צריך להתפלל עליו כל הזמן שיהיה בריא. הוא חי, הוא לא יודע שהוא נהיה בריא, אבל לא מה להגיד, שיש לו צרות, הוא יודע לספר. סיפרת על השם, על הצרות שלך, תדע להגיד לו גם תודה. ראש השנה. מה ביקשת השנה שעברה, אתה זוכר? ביקשת חיים? ביקשת בריאים? ברוך השם, הגיע ראש השנה, הגעת חיים? כל כך התפללת! צעקת! קראתי בחולף! ענני אדוני חוקיך אצורה! זוכר איך צרחת שם 7 פעמים בתפילת נעילה? נו, קיבלת את זה, כן! מה אתה בא ישר בראש השנה? זה שעולם יש רשימה של השנה החדשה. תביא לי זה. תביא לי זה, דרך אחד לתוך הראש, על אבוק, תגיד תודה. מה עם שנה שעברה שקיבלת? שכחת על תודה? קודם כל תגיד תודה. לפני הכל, לפני שהתחלת, קודם כל תודה על מה שקיבלת, עכשיו תתחיל לדבר. יהיה לך פה להרים, פה להשיב ובמצח להרים ראש. אבל איך אתה ניגש? שנה שלמה, תחשבו, זה מטורף, זה המון זמן. שנה שלמה הוא גאל אותך ושמר עליך ונתן לך חיים ונתן לך בריאות ונתן לך פרנסה ושמר לך את אשתך ואת ילדיך במקום העבודה שלך וואו, יכלה הזמן והם לא יכלו. אז תגיד תודה. קראתי סיפור רבותיי, יש בבני ברק בית כנסת שנקרא שתילי זיתים, משפחת זיית, משפחה ידועה בבני ברק. קיצור, שם זה בית כנסת שהוא התחיל ככה לאט לאט, אבל הוא ענק. היום יש בו המון בני תורה, ובית כנסת פילה פלוט, יש שם איזה חזן אחד שמתפלל שם שנים. חזן, ירא שמיים.
צדיק. והוא יום אחד החליט לעשות איזה משהו שהרבה לא שמים אליו לב. יש הלכה בשולחן ערוך שמרן כותב שאת מזמור לתודה שאומרים אחרי ברוך שאמר צריך לומר אותו בניגון. הלכה פלא שהרבה, זה שולחן ערוך, זה לא איזה סגולה, ספר סגולות, זה שולחן ערוך, יאמר אותו בניגון. למה זה מזמור לתודה? כי כל השירים עתידים להתבטל חוץ ממזמור לתודה. אין מזמור לתודה, ראו לאדוני כל הארץ, עבדו את האדוני בשמחה. בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא ענענו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שערב בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו. לא הודו לו, גם סין לא וגם יפן לא. הודו לו. שכאלה, מתי מתחילים הודו? שנגיע ליפן. הודו, מה זה הודו? הודו זה הודו. היא צ'קדנה, מה הודו? מה לנו ולהודו? הודו, צריך להודות. אז כשאתה מגיע להודו, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני אלוהינו חסדו ואדוני אלוהינו טוב. הוא הרניק את זה בבית כנסת, והם שרים את זה. קיצור, רבותיי, יום אחד היהודי הזה, תקשיבו, סיפור מצמרר. היהודי הזה, רבותיי, מתחיל להרגיש איזה שהם כאבים. בהתחלה דחייה, סתם לא קרה כלום, פתאום זה כבר נהיה מציק, פתאום בגלל זה כבר נהיה יותר ממציק, והוא הולך לבדיקות ובודקים, ועושים לו צילומים, והרופא מסתכל על הצילום ומסתכל עליו, בסגל הזה הוא מסתכל עליו, והעזב שלו מתחיל לדפוק. הרופא אומר לו, תשמע, אני לא אוהב להגיד דברים לא טובים, אבל תראה, זה עדיין לא ברור, אבל יש פה איזה משהו. ואני רוצה לשלול, אז צריך לעשות עוד איזושהי בדיקה, אז... תיגש לעשות אותם. הלב כבר דופק אחרת, המוח כבר מסתובב אחרת, הראש כבר בקושי זז, הרגליים כבדות, בר מינן. אתם יודעים מה הוא עושה? הוא החליט שהוא לא נופל לזרועות היוש ולא נופל לזרועות של הרופאים. הוא נופל לזרועות ישר של הבורא יתברך. אתם יודעים מה הוא עושה? ככה, קם ונסע לצפת. הגיע לקבר של מרן הבית יוסף והתחיל לבכות. אמר לו מרן, אתה אמרת בשולחן ערוך שצריך לומר מזמור לתודה בניגון, ואני הנהגתי את זה לכל הבית כנסת, ואני חושב שעצם העובדה שהנהגתי את זה זה דבר גדול מאוד, ואני רוצה שתמליט יושר בשמיים עליי וכו'. אמר, ואני חושב שמשהו עוד אחד אצלי לא בסדר, שלא הודיתי לקדוש ברוך הוא מספיק על החיים שלי. הוא התחיל לרקוד ליד הקבר של מרן, לרקוד ולשבח את השם, תודה לך השם, יש לי בית, יש לי אישי, רוקד, רוקד, רוקד. התחלה הוא היה עצוב, פתאום זה עובד, הוא נהיה שמח, ורקד, ורקד, ורקד. מרגיש שירדה לו אבן מהלב. הוא עשה את הבדיקה השנייה, והרופא קורא לו. אמר לו, תגיד לי, מה עשית? מה עשיתי? הוא אומר, לא יודע, זה לא יכול להיות. אני שם צילום מול צילום, זה לא אותו בן אדם. אם לא הייתי מכיר אותך ויודע מה זה הצילומים, לא הייתי מאמין שזה... תשמע, זה לא זה. אין פה כלום. אתה איש רגיל. אמרו, תשמע, היה פה גידולים בר מינן וגרורות, רק אני רציתי לדעת איזה סוג זה, לא אמרתי לך אפילו. אבל אין לך כלום. זה אומר לו, הייתי אצל רופא מאוד מאוד גדול. אמרו, מי זה? אני אשלח את כל הפציינטים לשם. אמר לו, תראה, אני אתן לך כתובת, זה בצפת. רופא בצפת, אני לא שמעתי אף פעם. אמר לו, זה בתוך בית העלמין למטה, רבי יוסף קארו. אז הוא סיפר לו את הסיפור. אתם מבינים מה שעולה? לדעת להגיד תודה זה דבר גדול. אותי לדעת להגיד תודה, שארית חיימות תחגור. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאתה רוצה להגיע באמת, להגיע אבל באמת ליום הדין מסודר, תדע, אתה לא יכול להישאר אותו דבר. אתה לא יכול לעמוד במקום. אתם יודעים, אם נשים לב, קראנו פה בהמשך, לא תיטע לך אשרה. כל העץ, אצל מזבח אדוני אלוהיך אשר תעשה לך. ובהמשך, ולא תקים לך מצבה אשר שנא אדוני אלוהיך. אומר האדמור מקוצק, לא תיטע לך אשרה. אצל מזבח השם אלוקיך. אפילו שאתה אדם שקרוב למזבח, שאתה ירד שמיים, אל תיטע את עצמך כמו אשרה, כמו העץ שלא זז. תתקדם. ולא תקים לך מצבה, אל תהפך לי למצבה שלא זזה. תקדם.
אשר שנא השם אלוקיך. הוא שונא את המידה הזאת שהאדם תקוע במקומו. שמע, הכל בסדר, אני מספיק לי, אני טוב לי, אני זה, אני שומר שבת, אני תפילין, ואצלי השתבח שמולד. לא, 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 לא. צריך להתקדם. צריך להתקדם כמו שבעולם הזה אתה רוצה להתקדם. ואף אחד לא רוצה להישאר במקומו. תראה, אנשים עושים שיפוץ בבית, מחליפים רכב, מחליפים שפה, מחליפים מזג... מה הם לא מחליפים, תגידו לי רבותיי? הלוואי שאפשר היה להחליף גם את הראש שלהם. קצת את הראש להחליף. מחליפים הכל, הראש שלו נשאר חלודה. את המוח תחליף, בן אדם. תחליף את הלב שלך, תחליף. לב טהור ברא לי אלוהים, תחליף את הלב השחור הזה, בלב יותר לבן ובהיר, לב כזה שמקרין טוב, לב כזה שמקרין קרבת השם, ואני קרבת אלוהים לי טוב. לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי, רבותיי, שהלב שלנו יהיה לב שצועק למרומים, שיהיה לנו קשר תמידי עם אבא שבשמיים, עם מי שאמר והיה העולם, גם אם אתה לא בסדר. אל תנתק את הקשר עם... עם, עם מה שנקרא, עם ה... עם ה... איך זה נקרא? חיל הקשר שם, המטוסים, יש להם את המגדל הפיקוח, אל תחתוך את החבר. תדע לך, הדבר הכי חשוב שאתה צריך במטוס זה החיבור הזה לדעת להודיע. גם אם אתה לא בסדר, בכל דרכיך דעהו, והוא יישר רוחותיך. רבותיי, תדעו לכם, בכל דרכיך, אומר רבי נחמן ברסלב, עליו השלום, שכן בכל ישראל, תדע לך דבר אחד. בכל דרכיך דעהו, בין דרך של מצווה, בין דרך עבירה. גם בדרך עבירה, דעהו! אל תעשה את עצמך כגונב דעת המקום, כאילו עכשיו אין אלוקים. אתה הולך לעבירה, תגיד לו, ריבונו של העולם, אני הולך לחתום. ריבונו של העולם, אני הולך ליפול. אני יודע שזה לא טוב, אבל אני לא מצליח, תעזור לי! אחד כזה, בסופו של דבר, והוא יישר אורחותיך. אתה בסוף תתיישר. מי שבשעת עבירה, רבותיי, סוגר עיניים ועושה כאילו אין אלוקים. אמר נבל בליבו אין אלוהים. זה מרגיז את הקדוש ברוך הוא יותר מהעבירה עצמה. אל תגנוב דעת עליון. כתוב שקין נעשה כגונב דעת עליון. והשם כעס עליו הזה. אם קין מיד היה אומר חטאתי, הכל היה בסדר. אתה מנסה לגנוב דעת עליון, אבל אחיך, השומר אחי אנוכי, לא יודע. למה אתה גונב דעת זה לי? דבר, תודה. זה קשה, אבל זה שווה. מכסה פשעיו, לא יצליח. הוא מודה ועוזב וירוחם. רבותיי, תדעו לכם, לדעת להודות על חטא, לדעת להכיר בחטא, ולהודות על החטא, ולהתגבר ולהחליט החלטה ברורה שאני לא חוזר לזה החטא, זה נקרא שעשית עכשיו משפט עם עצמך. כשיש משפט למטה, אין משפט למעלה. כך כתוב בחז"ל. מי שעושה משפט למטה, בשמה מי שישפוט זה אומר, מה אתה רוצה ממנו? הוא כבר שפט את עצמו. יש הלכה שאומרת שאדם שגנב, צריך לשלם כפל. יש כפל ויש ארבעה וחמישה. תלוי מה הוא גנב. אבל בואו נאמר ברגיל יש כפל. או ארבעה וחמישה, שור, עושה וטבחו, כן, ומחרו. אז ארבעה ישיב תחת עשה וחמישה תחת השור. ארבעה תחת השור וחמישה תחת עשה. מה זה? זה כנס. קוראים לזה כנס. הוא גנב אחד, הוא מחזיר ארבע, הוא מחזיר חמש. אומר רבי נחמן מברסלב עליו שלום דבר נפלא. הוא אומר, תראה, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, וסלחת לעבוני, כי רב הוא. אם אני בא היום למישהו ואני אומר, שמע, הצלח לי על המכה שנתת לך באוטו, שמע, זה מכה קטנה. אני שומע. אני בא למישהו ואומר, שמע, תעשה טובה, תסלח לי, זה היה פצצה רצינית, ריסקת לך את האוטו, אבל יאללה, מה? בינינו. תגיד, מה אתה מפגש? שמרת את כל האוטו. סלחת לעבוני, אתה יודע מה? כי רב הוא, בואי נעשה חתיכת חטא, סלח. לא הגיוני, אין פה היגיון. אומר הרב נפלא, יש מחלוקת, אמרנו כרגע, אם מודה בי, מה הדין של אדם שגנב? גנב חייב לשלם כפל, בוא נגיד שהוא טבח או מחר, טבח, הוא שחט את התכסה הזה ועשה אותו על האש ונתפס. הוא צריך לעשה, לשלם ארבע תחת עשה, בסדר? הוא צריך לשלם ארבע. אבל מה קרה? הוא טבח או מחר, שבשניהם הדין, הגזר דין שווה, והוא רץ מהר לבית דין והודה. מה הדין? מודה בכנס פטור. כיוון שהוא בא לבית דין והודה, פטור מהכנס משלם רק קרן. הוא היה צריך לשלם ארבע, משלם אחד. צריך לשלם חמש, משלם אחד. צריך שתיים, משלם אחד. אבל מה יהיה הדין? מודה בכנס,
כן? ואחר כך באו עדים, מה הדין? אחרי זה באו עדים, מחלוקת רב ושמואל. רב אומר, פטור, שמואל אומר, חייב, למה באו עדים? למה אם לא היית בא? גם היית בא, גם היית בא, עדים היו באים אחר כך. זו הטענה של רב, של שמואל. רב אומר, מה פתאום, עצם העובדה שהוא הודה פטור. אומר הרב, עכשיו נפלא. וסלחת על האבוני, ריבונו שלם, כי רב הוא, הלכה כמו רב. מודה בכנס, ואחר כך באו עדים, פטור. אני הודיתי מהר. לפני שהגיעו העדים, זה בעלי הדין, עכשיו אני צריך להיות פטור. לכן, וסלחת על האבוני, למה כי רב הוא, הלכה כמו רב? אז תדע להודות. תבטא, אם אנחנו נדע להודות ונהיה אנשים אמיתיים, ונלך בצורה ישרה, ונדע שמשפט צריך להיות משפט הוגן, גם לאחר וגם לעצמך. אל תעשה איפה ואיפה. כשאתה בא לעצמך, אז אתה אומר הכל בסדר, ואתה דן את עצמך לך אף זכות. כשאתה מגיע למישהו אחר, אתה פתאום נהיה איש אחר. לא, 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 לא. לא לשנות. כל אחד ואחד מאיתנו ידע. מתקרבים לחודש אלול, אנחנו רגל אחד בפנים, רבותיי, לקחת את עצמנו לידיים, ולהחליט שאנחנו רוצים ללכת בדרך ישרה, בדרך של חיבור לבורא. רבותיי, יש ימים של קושי. זה עוד יום ועוד יום, זה נסחב פה, אבל תדע לך, ידידי. לאט לאט, לאט לאט. הנה החושך יחסה ארץ, לערפל לאומי, ואלייך יזרח אדוני, כבודו עלייך יראה. איך מתחיל הלילה? חושך גדול, נכון? מתחיל הלילה בשקיעה, אחר כך יש צאת כוכבים, ואחר כך הלילה העמוק, חושך מוחלט. ואחר כך, עלות השחר, העדים ופני המזרח. ולאט לאט לאט לאט, רבותיי, השמש מבצבצת ונהיה נץ חמה. ולאט לאט, ואור הולך עד נכון היום. נכון היום זה חמה בראשו של כל אדם, זה מה שנקרא חצות היום, שמש עומדת במרכז הרקיע. איזה אור, וואו! תדע לך. ככה לאט לאט, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרבה בכנפיה. לאט לאט, רבותיי. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. בין לטוב ובין למותר. אבל תדע, הכל לאט לאט. לא למהר. היום לעשותה ומחר לקבל שכרם. יש ימים כאלה ויש ימים כאלה, אבל תדע לתלות את הכל במי שאמר והיה העולם. תדע להיות אחד כזה שמחובר לקדוש ברוך הוא ולא לתלות את זה במקרה. תראה מה קרה לי, תראה איזה מזל נחס, וואלה עבר לי חתול שחור. תגיד לי, מה אתה מחשב זולו? חתולים, קשקושים? רבותיי, זה איסור דאורייתא. יש אנשים לא יודעים. זה איסור מדאורייתא, זה כמו לאכול חזיר, אותו דבר. אם אדם נוסע באוטו, הולך בדרך, רואה חתול שחור, חוזר, עבר על איסור מדאורייתא שלא תנחשו. זה גמרא מפורשת, שולחן ערוך מפורש. איסור דאורייתא. זה לא סתם. איסור דאורייתא, רבותיי. כל הדברים הללו זה נורא והיום. נפלה פתאום מפיו. הנה, אין מזל. איסור דאורייתא, זה לא תנחשו. כל הדברים הללו זה איסור דאורייתא. שאנשים יבינו. אנשים דופקים, הנה, הוא נפטר. מה אתה דופק? לא, מבריח את מלאך המוות. בוא הנה, תבוא עם פטיש, זה לא יעזור לך, הוא יוריד אותך. תבוא עם וולקן. בוא הנה, זה בא, נוגע, הולך, הוא לא שואל שאלות. מה אתה דופק על העץ? טאץ' ווד. מה זה? נוצרים, תיגע בעץ. מה זה? מה זה טאץ' ווד? תיגע בעץ על, על ההצלבה שהצליבו את מי? את ההוא, את הטישו הזה. קרים את טישו? הצליבו אותו את הטישו. אז מזה נהיה געת בעץ. תגיד לי, אתה נוצרי, אתה מתעסק עם טישו? יש לך עסקים עם טישו? תגיד לי. מה יש לך עם זה? אנחנו לא קשורים לדברים הללו, אתה יודע, זה מחוץ. זה מחוץ. אנחנו יודעים שכל מה שנעשה בעולם זה הכל יד השם ידבר. והכל יד השם, והכל לטובה, והכל יתהפך עלינו ועל כל עם ישראל לטובה ולברכה, ונזכה בעזרת השם לחודש אלול, בעזרת השם שראש חודש הזה יהיה סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה והראש לפדיון נפשנו, נזכה לגאולה שלמה, לשנה טובה ומבורכת בעזרת השם יתברך, ונזכה באמת להתפלל מקירות הלב, לעשות צניחות כמו שצריך, נזכה לגאולה שלמה, אמן. רבותיי, אני עוד פעם חוזר הספר תומר דבורה שיצא בשבוע שעבר, ספר תומר דבורה של הרמ"ק, רבנו משה קורדובירו, ספר אדיר, רבותיי שהוא, אין דברים כאלה, הוא הרמ"ק היה קדוש עליון שאי אפשר לתאר מי זה, לפני 450 שנה בתקופת רבנו הארי, הוא כתב את הספר הזה, וידוע שהספר הזה הוא גם סגולה מאוד גדולה למחלה הידועה, שמי שלומדים אותו לרפואתו זה סגולה גדולה מאוד. הספר הזה, רבותיי, הוא ה-13 מידות של הקדוש ברוך הוא, שמלמד את האדם איך להתנהג עם חברו. כל אחד יכול לזכות בספר הזה עם פירוש נפלא שממש נותן לזה תמונה של הבנה, למה הרבה קוראים את הספר ולא מבינים אותו.
אז זה דבר גדול ועצום, מי שרוצה לרכוש את הספר רבותיי, זה ספר אחד 30 שקל, אבל עכשיו אנחנו מוכרים ארבעה, יש מבצע של ארבעה ב-100 שקלים, אז מי שרוצה יכול לזכות בספר הזה לעצמו, לאחרים לזכות אותם, ובעזרת השם זכותו שרבנו משה כבר דובר, תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן כדי רצון. מי זוכה היום בפתיחת...